סיפור שלא רואים בכל יום. דור שחר הוא עזתי לשעבר, שברח משם והתגייר לפני כעשור וחצי, ועכשיו הוא כאן איתנו באולפן. שלום לך דור. שלום ירון. תודה שהגעת. תראה, יש לך סיפור אישי, באמת, קצת קראתי, באמת מדהים ומורכב. אבל אני דווקא רוצה לקחת אותך ללקח, או לדברים שאתה, כשאנחנו רואים את זה כישראלים, רואים את החמאס שטבח בתושבים שלנו, אתה אומר ששום דבר לא הפתיע אותך בעצם, נכון? שום דבר לא שמעת לך את הלסת. אתה יודע מה כואב לי כבר שנים. שנים אני מדבר עליהם. מה הם בכלל? מה הם מסוגלים לעשות? אף אחד לא יקשיב לי. כולם אמרו 95% שהם בסדר, רוצים לחיות, רוצים שלום, ורק איזה אחוז שעושים בעיות. אנחנו, אזרחים במדינת ישראל, שכנענו את עצמנו שהם בסדר. אני צריך להגיד לך מה ההבדל. אז איך היית מחלק את אתה מדבר על אחוזים. כמה מהאוכלוסייה בעזה בעצם, כי אתה שומע גם את המנהיגים, שמעת את מקרון, שמעת את נשיא ארצות הברית, שאומרים צריך להפריד בין חמאס, יש לו עשרות אלפי לוחמים, והארגון הזה, על התשתיות השלטוניות והצבאיות שלו, לבין אזרחים שבסוף אזרחים רוצים מים, רוצים אוכל, רוצים לחיות. אף אחד לא יכול להגיד לי אישית, שנולדתי שם, גדלתי שם, למדתי בבית הספר, אף אחד לא יגיד לי שהרוב האזרחים שהם בסדר. אני אעשם טובה אולי 1%, 99% שהם אנשי טרור. אני אקח לך דוגמה, באינתיפאדה הראשונה ושנייה, היו פוגעים בארץ, אוטובוסים התפוצצו, בנתניה, מסעדה בליל הסדר של הפסח, הרגו משפחות, מי זה היה? פתח ואש"ף. אל תשכחו שילדי של חמאס, של פתח, התנזים, ג'יהאד אסלאמי, כל האוכלוסייה הזאת לומדים באותו ספר. אני למדתי בבית הספר. חנכו אותנו להרוג יהודים. שהיהודים לקחו את האדמה של הסבא שלכם. מי שהורג יהודי נכנס לגן עדן. הוא שהיד. אתה קולט שהורגים, רוצחים אותנו בשם אללהו אכבר, לא אלוהה אלא אללה מוחמד רסול אללה, כי אין רק אוליים אחד והנביא של מוחמד. לכן שזה גאוני. כולם שמה רוצחים. שמע דור, כל בית, שנייה, כל בית, אני הייתי בשומר חומות, הייתי בערוץ המתחרה, ואני אמרתי, כל בית יש מחבל. אנשים ששב"כ שלשעבר אמרו שזה לא נכון, לפי הסקר זה לא נכון, 95% שבסדר. זה לא נכון. תגיד, מההיכרות שלך עם החמאס, ועם מה שקורה בעצם בעזה, איך אתה רואה את שחרור החטופות, את התמונות שהראינו, את הסיפור שסיפרה אותה חטופה ששוחררה, יוכבת ליפשיץ? מה אתה חושב על זה? מה ההתייחסות שלך? הם קודם כל משחקים אותם, זה גם טרור, זה תדע לך, זה טרור, משחקים לנו בין נשמה. אתה יודע, נראה לי כל אזרחי מדינת ישראל צריכים טיפול פסיכיאטר, פסיכולוגי. תקשיב מה שאני אומר לך. הטעות שלנו, אני אומר לך הכי אמיתי, שאנחנו עדיין לא עושים את העבודה כמו שצריך, כוח. כל השנים, 97 אני אומר כוח. הם מבינים רק שפה אחת, כוח. מה עשינו כאן? פתחנו מעבר מצרים, ונתנו מה שהם רוצים. כל מה שביקשו קיבלו. למה? ירון, חשמל, מים, ברזל, מלט. הכל מזוות של הכסף. קיבלו מאיתנו. תגיד, יש לך משפחה שם הלכו, עשו הפגנות בגדר שם, ואמרו, חכו רגע, אם אתם רוצים שקט, אז תנו כמה עובדים שכנסו לארץ ויהיה שקט. זה הקונספציה שקרסה. תגיד, יש לך משפחה שם עדיין? כן. אין לי קשר, לא. אין לך קשר. אתה מודאג? אגב, אני אגיד לך, אני גדלתי במשפחה שתומכת ברצח של היהודים. אבא שלי עבד 27 שנה בארץ, ושהיה פיגוע, היום היופי, ברוך השם, סוף סוף כולם ימותו. ירון. תגיד, אם הם ייפגעו עכשיו מהתקיפות של צה"ל, מה תרגיש? אני לא מרגיש כלום. אין לך כלום. לא. זה פרק ששמת מאחוריך. פשוט מה שכואב לי, זה מה שקרה בדרום, בתוף עזה. שמע דור, אני חייב להגיד לך, הסיפור שלך מרתק אותי ברמה האישית, ואני אשמח שתבוא ותספר פה אצלנו באולפן פעם אחת את הכל, גם היה לפני, את הרגע שברחת, מה אתה מרגיש עכשיו, כי באמת אני חושב שזה חשוב. יש לך תמונה שאין להרבה אנשים, אפשר לחלוק עליה, אפשר לאהוב אותה, אפשר שלא, אבל היא תמונה שלמה. אז בוא נקבע שאנחנו ממשיכים את השיחה הזו בינינו, בסדר? תודה שהגעת אלינו. תודה רבה.